אנחנו רוצים לעבור עכשיו לשימון ריקלין. שימון, אתה איתנו? אכן, איתכם לגמרי. יונתן, אתה יודע איפה אני נמצא? אהלן, ערב טוב לכם. אנחנו נמצאים בליבה של תל אביב, אבל הפעם לא ליד הבימה. הפעם אנחנו נמצאים ליד בית ההסתדרות, כי יש פה הפגנה. ערב טוב לאלעד מלכה. ערב טוב. למה אתם מפגינים פה במשפט? למה? כי משבר כלכלי גדול. כן. כל המדינה מתחת לאלונקה, רק מישהו אחד רוצה העלאת שכר. אנחנו תכף נגיע אליך לפני אלעד מלכה, לפני ערב צדוק המצוין, הפרשן הכלכלי שלנו, ערב טוב. שלבאת התוכנית פה. אני רוצה להתחיל עם הסיפור של עמית סגל. ואני אגיד למה אני רוצה להתחיל עם הסיפור שלו. כי כלי התקשורת בחלקם מתעלמים. ומי שלא מתעלם מנסה לגמד. הסיפור הוא מדהים, חברים. שחור על גבי לבן. פרקליט המדינה לשעבר שי ניצן, שקרן. עכשיו לפעמים אנשים אומרים לי, ריקלין, אתה צועק מדי. ריקלין, אתה בוטה. תאמינו לי, כמה שאני צועק וכמה שאני בוטה, זה כלום לעומת מה שקורה במדינה הזאת. עם האשך, ושי ניצן, ארץ צדוק, אני מגזים? אתה יכול להגיד את האמת. ממש, ממש לא. ממש לא. תקשיב, זה לא רק שי ניצן שקרן. אני הייתי בהלם אתמול, אני אומר לך. גם אני, זה לא רק שי ניצן. תקשיב, החוקר שחוקר את פרשת 2000, חבר של אחות, של הנאשם, ואף אחד לא מדבר על זה, ומסתירים את זה ברגע שיודעים את זה. רגע, מה לעזאזל? צריך להגיד, שי ניצן למד בנתיב מאיר. עכשיו היה עוד בן אדם שלמד בנתיב מאיר. הוא במקרה גם חבר שלי, קוראים לו עמית סגל. שי ניצן מסביר למה לא צריך לבדוק עכשיו את הטענות כלפי אלשיך. כאשר שי ניצן אומר שההתנהגות של אלשיך, מפכ"ל המשטרה, היא שערורייתית. אתם שומעים? שערורייתית. ולמה הוא אומר לא צריך לפתוח? כי זה עלול לפגוע עכשיו במאמצים של המשטרה, ואז הוא אומר ביטוי בארמית. ודי לחכימה. עכשיו, אתם יודעים מה זה די לחכימה? ארז, אתה גם בוגר הציונות הדתית. אתה יודע מה זה ודי לחכימה ברמיזה? למרות שלמדתי במדרשיית נועם ולא בנתיב מאיר, אני אתה יודע. אני יודע, אני יודע. עכשיו, תגיד לי, שי ניצן, באמת, אני אומר את זה בחיבה. אתה שקרן, כן? כולם יודעים שאתה שקרן. איך יודעים שאתה שקרן? פעם אחת אתה משקר בעניין של החקירות. אבל אז אתה עושה עוד שקר שאולי עמית סגל המצוין לא הדגיש מספיק. עמית סגל שואל את שי ניצן, הוא אומר לו, אדוני, האם זה נכון שניסית לגבור את החקירה נגד אלשיך בפרשת מחירן? שי ניצן לא יודע שיש לעמית סגל את המיילים. הוא לא יודע שיש לו את התכתובת ששי ניצן כותב בעצמו את הדברים. ואז מה שי ניצן עונה לו? מה פתאום? משקר שוב. שקרנים ללא הפסקה, שקרנים במעגל סגור. תגיד לי, ארז, כמה הימין יכול לצעוק? וכמה אנחנו הולכים... תגיד לי, כאילו, אין להם בושה לאנשים האלה? א', לא, אין להם בושה. אין להם בושה. אבל אתה יודע מי השם? לפני מי השם, אני אגיד לך, יש משהו הרבה יותר חמור ממה שאתה מדבר עליו, משי ניצן. וזה... אלשיך. לא, לא. זה חקירת תיק 2000 שאמורה להתבטל כרגע. ברגע שאתה מבין שהחוקר של תיק 2000 יוצא עם ג'ודי ניר מוזס שלום, שהיא אחות של נוני מוזס, שהוא נאשם בתיק 2000. הם אומרים שהוא לא היה מעורב בתיק 2000. בחייך, בחייך. רגע, תעשה את זה לצופים, כי הם לא ראו. קודם כל, מה זה לא מעורב? תקשיב, ניסו להסתיר את העובדה שהוא היה שם, הוא היה בחקירה הזאת. אם הוא לא מעורב, למה ניסו להסתיר? נדמה לי שהוא גם איים על הנחקר, על צדיק, שאם לא תהיה, תמסור דברים לראש הממשלה. והוא חקר את תיק המעונות, נדמה לי גם. הכל כל כך רקוב, הכל כל כך... אני אשאל אותך משהו. פרופסור רות גביזון אמרה, זיכרונה לברכה, צריך להגיד, זיכרונה לברכה. זו שהיה לה אג'נדה. כן? כי לאורון ברק אין אג'נדה, שתדעו. זאת שלא נבחרה לבג"ץ, כי היא הייתה לא שמאלנית. מספיק. קיצונית. כן. כן, לא שמאלנית, קיצונית. היא אמרה שאין סיכוי שנתניהו יזכה למשפט הוגן, והיא כל כך צדקה. ארז, אני חייב לשאול אותך אז. אז אני חייב לשאול אותך. אם אתה אומר לי לבטל תיק 2000, אם אתה אומר שרות גביזון, באמת משפטנית ברמה עולמית, אומרת שלנתניהו אין סיכוי לקבל משפט הוגן. אנחנו רואים שבעצם מערכות החוק, האנשים שאמורים להיות הכי נקיים, מליאת בן ארי, מנדלבליט, שי ניצן ואלשיך, אנחנו רואים מה שאנחנו רואים.
תסלח לי, הבן שלי שאל אותי למה לא מבטלים את כל התיקים נגד ראש הממשלה. מה לענות לו? אני לא מאמין להם. תענה לו שלא מבטלים בגלל שחברי הכנסת של הימין פחדנים. כולל חברי הכנסת של הליכוד. ואני רוצה... כולל צריך להגיד את האמת. כולל הליכוד. צריך להיות כרגולים. אמרתי הימין, הליכוד בימין. התכוונתי ימין. כולל חרדים, כולל ימינה. כולל נתניהו שבעצמו, אני לא מבין למה הלך מוועדה, מהצעה של ועדת הבדיקה של ניגוד העניינים. ואני רוצה להגיד פה לפנות לחברי הכנסת של הימין. מבחינתי זה כל הימין עד כמעט ה-60 מנדטים. חברים יקרים, אם אתם מחרישים עכשיו, מחר זה אצלכם בחצר. כל השחיתות הזאת, אם זה קורה לראש הממשלה, זה קורה לכל אחד. הרי, עכשיו, דרך אגב, מי שנגד נתניהו, כמובן, עכשיו מלטפים אותו. אבל חברים, מחר אם אתם רוצים להיות במקום נתניהו, זה יהיה לכם בדיוק. אתם לא מבינים שזאת השיטה. יש עוד שם, ארז, מומי למברגר, אוקיי? שהוא גם שם הבכיר בפרקליטות. כזכור, הוא בן הברית של מנדלבליט, שהודיע באופן מדהים, עכשיו זה אולי יותר מובן למה, שיש רק בן אדם אחד במדינת ישראל שיכול להיות פרקליט המדינה. מומי למברגר. עכשיו, אותו מומי למברגר, בניגוד לדברים שבאים מכיוונה של ג'ודי מוזס לגבי החבר שלה, שאומרת שלא היה ניגוד עניינים, הוא אומר משפט נפלא. עוד מעט יהיה פה פיני פשטר המצוין, הוא יסביר לנו את זה. אולי אתה תעזור לי, ארז, כי אני לא מספיק חכם. הוא אומר שיש ניגודי עניינים שונים. יש ניגודי עניינים שמחייבים בדיקה וחקירה. ויש ניגודי עניינים שהם שום דבר. ואני שואל אותך, מר צדוק, משפחת הכהנים, אחד מהמשפחות ה-24 נדמה לי משמרות, נכון? לא, למרות שאתה לא שייך להם. לא שייך לכהנים, אבל כן. אוקיי. מי קובע מתי זה ניגוד ענייני ומתי לא? מה זאת אומרת? תראה דינה זילבר, מה היא אמרה על... דינה זילבר על ניסן קורני אמרה ששנה וחצי מספיק והוא יכול להתעסק בענייני הסתדרות. חיים קץ כבר 3 שנים לא יכול להתעסק בענייני טס. אז למה פה שנה וחצי ולמה פה 3 שנים? מי קובע ניגודי עניינים? דינה זילבר קובעת, שי ניצן קובע, מנדלבליט קובע, כל המולחתים קובעים מה הם ניגודי העניינים של הימין ומה לא. זה הסיפור. ערב טוב, אלעד מלכה. ערב טוב. אתה, אני מייצג פה לובי שנקרא האינטרס שלנו, הלובי שלך בכנסת. אנחנו נמצאים, אני חייב להגיד לכם, צופים יקרים, מצד אחד, יש פה עוד מגדל בן שפרות 2, כל דירה פה עולה יותר מ10 מיליון שקל, ממש ליד, אני רואה מבנה, תשמע, נראה לי שגרים פה דינוסאורים. מוצג מוזיאוני. מוצג מוזיאוני. המוצג המוזיאוני הזה, שפועל חלק מכוחו, מחוק האגודות העותמניות, משפיע על חיינו, ואתם באתם פה להפגין, עוד מעט תתחיל ההפגנה, כי אתם רוצים מה? אנחנו רוצים להפסיק לעבוד בשביל אנשים אחרים. אנחנו רוצים להיות במצב... נשמע לי טוב, איך זה קשור אליהם? אנחנו נמצאים במשבר הכלכלי... אני בעד. במשבר הכלכלי הגדול ביותר של מדינת ישראל. נכון. שכירים איבדו 30% מהפרנסה בחל"ת ובאבטלה. עצמאים, השולמנים שהגיעו לפה יותר מאוחר. גם הם, לקוחות לא מגיעים, אי אפשר לקיים עסקים, כולם מתחת לאלונקה הכלכלית. והמגזר הציבורי וההסתדרות רוצים העלאה כספית. לא מוכנים לחתוך בשכרם. אי אפשר שכל המגזר העסקי מתכווץ, סוחב את האלונקה, והבחור למעלה נשמע לי נפלא, נשמע לי נפלא, עד שאני רואה את ההודעה של ישראל כץ, שר האוצר, שאומר, אני לא מביא את זה להצבעה, את העניין הזה של הקיצוץ במגזר הציבורי, שאיכשהו כולם מדברים שצריך לצמצם אותו, והוא רק הולך וגדל. בדיוק. אז תסביר לי את זה, ליכוד, בדיוק. הנה, עזוב, בואו נדבר עלינו, ליכוד, נו, ימין. בדיוק בשביל זה? ההפגנה הזאת תתקיים. כי לאורך כל השנים, כשההסתדרות שמה את ועדי השלטר, את השביטה על השולחן, הממשלה מתקפלת. ימין, שמאל, מרכז, מה שתרצה, מתקפלים. אנחנו פה כדי להגיד, מספיק. אנחנו מפסיקים לעבוד בשביל הממשלה היקרה, אנחנו פה הרוב, תתחילו לעבוד בשבילנו. את יודע מה, שמעון? זה מראה לך למי אכפת ולמי לא, וגם מי ממצמץ ראשון. אבל מי שממצמץ ראשון זה זה שאכפת לו ויש לו מה להפסיד. שר האוצר אומר פה, אני מבין שהם הכריזו על סכסוך עבודה, והם יכולים לצאת לשביתה, אתה יודע מתי? יום לפני ראש השנה. זה המועד שבו הם יכולים לצאת לשביתה כללית במשק. עכשיו, שתבין, ברגע שהם יוצאים לשביתה, זה עיבוד כלכלי. איך אפשר להילחם בהם? שר האוצר הם צריכים להודיע שבועיים, ואז הם עושים פה משהו. אבל גם שר האוצר יודע שלהם לא אכפת, ולכן הוא ממצמץ ראשון, והוא אומר, אני לא אעביר את החקיקה הזאת, כי אחרת אני יודע שיש שביתה, כי להם לא אכפת ולי כן. אז מה אתה מציע? אומר ארז צדוק, אתה רוצה להשבית את כל המדינה לפני ראש השנה? א', לא. ואם המדינה רוצה,
יש חוק שישראל קץ בעצמו שם אותו על השולחן כבר כמה פעמים, הגבלת שביתה בשירותים החיוניים, אם הם מעיזים לשבות, באמצע המשבר הכלכלי הגדול ביותר בתולדות המדינה, בערב ראש השנה, קדימה. הם שופים נשק יום הדין. תגידי קדימה, המדינה גם ככה נמצא בחצי מצב כאוטי, אנשים לא מבינים איזה ערים סגורות, לא סגורות, הקורונה פה משתוללת, בהדבקות לפחות, ואתה אומר, חבר'ה, לא מעניין כלום, קוב הדין אתר. הפוך, הם אומרים לא מעניין אותי כלום. אתה צודק. אנחנו נמשיך לשחות. אני אומר, אם אנחנו נמשיך בדרך הזאת, האנרכיה ילך ותתגלגל. העוני ילך ויעמיק, אנחנו לא רוצים להיות. ארז, כמה הוא צודק מאחד עד ישראל כץ? תראה, זה נורא בעייתי, הקטע הזה של אוקיי, שישבטו, זה מאוד בעייתי, בטח בתקופה הזאת. אבל צריך להבין, יש את חוק השליש, יש את חוק אין לי מושג, אני אסביר לך מה זה חוק הרבע. לא משנה. חבר'ה, עכשיו ארז מתחיל להסתלבט עלינו. תדעו לך שיש גם את חוק השמינית. מה זה חוק השליש? אתה תשמע על זה אחרי... מה זה חוק השליש? חוק השליש זה אומר שאם עכשיו אתה מחליט, מצביע, או אתה, ששנינו צריכים לעוף מכאן, שנינו צריכים לעוף מכאן. לא, בוא, אני... זה מה שזה אומר. לא, אני אסביר לך את זה בצורה... חוק השליש אומר שההסתדרות יכולה לחייב את כלל העובדים של חברה לחתום כחברי ההסתדרות, אם רק שליש מהעובדים, ואפילו שזה שליש עובדים חדשים ובמשרה חלקית, חותמים שמאשרים שהם רוצים את ההסתדרות, אפשר לחייב את כל ה-100% של החברה, למרות שרק שליש חתמו. זה חוק השליש, רוצים לבטל אותו. מעניין, בחוקים של בניין... חברי כנסת פחדנים של הימין לא מצביעים בעד החוק הזה. כלומר, ההסתדרות ממשיכה להשתולל פה, עם אבי ניסנקורן במשרד המשפטים. שומר עליהם עם השקיפות, כמו שראינו היום. תגיד לי, למה ניסנקורן כל כך שומע, מה יש לו להסתיר ולהחביא? תשאל את שלי יחימוביץ', תשאל את שלי יחימוביץ', שלי יחימוביץ', כשהיא התמודדה מול ניסנקורן בבחירות להסתדרות, היא דיברה על פשעים שעשו שם, היא דיברה על התנהלות של ארגון פשע, ולא חקרו את זה כי זה הסתדרות, ואם באמת שלי יחימוביץ' צודקת, אז ניסנקורן שבוי בידי המשטרה והפרקליטות, ואם הוא לא יעשה את מה שהם יגידו, אז יפתחו נגדו בחקירה, והוא ילך לכלא. זה אחד. דבר שני, זה ה-DNA של השמאל. הם מגינים אחד על השני. תבחר משתי האפשרות האלה, מה שאתה רוצה. נו, לפי מה שהוא מתאר פה, זה ארגונים חזקים, בעלי עוצמה. מה הסיכוי שלכם? ובוא, בינינו, הם פה המונים. עוד יהיו, חכה. קבענו 20:00, האנשים יגיעו. מה שמיוחד כאן זה שההסתדרות לא רגילה שמפגינים נגדה. היא לא רגילה שמרימים את הראש. האינטרס שלנו, חברים. למה אתם לא הולכים לבית של ישראל כץ, שר האוצר? אם נצטרך, נגיע גם לשם. ולבית של יושב ראש ההסתדרות. אני לא חומר להפגין מול בתים של אנשים. אלעד, אני אגיד לך מה חשוב. מה שחשוב זה לא שזה לא יהיה חד פעמי. מה שחשוב שכשהם לא תופסים אותנו במקום מאוד רגיש, להמשיך את זה ולהעביר את החוקים שמחלישים את ההסתדרות ומסדרים את העניין הזה. זה נשמע נהדר, אני לא יודע מתי הם לא יתפסו במקום רגיש, אבל שיהיה לך בהצלחה, אלעד. תודה רבה. תודה רבה, שתהיה לך שנה טובה כמובן. שנה טובה ומבורכת. ואתה רוצה לאחל לעם ישראל משהו? אני רוצה לאחל שתכלה שנה וקלילותיה, תחל שנה ובריחותיה לחופש מההסתדרות. שכוח, וגם בשנה הבאה אנחנו נצטרך להתפרנס. פרנסה קצרה, אל תלכו לשום מקום. יש מכון דינוזאור ענק, קוראים לו ההסתדרות. אנחנו ממשיכים מפה תכף. אהלן, חזרתם אלינו, אנחנו בליבה של תל אביב, ליד בית ההסתדרות או הדינוזאור הגדול שנמצא פה, שממשיכים להסתלבט עלינו, אבל אנחנו גם בנושא הפוליטי, המשפטי, הפצצה שעמית סגל הטיל אתמול, וחלק עוד לא הבינו, בעיקר בשמאל. ערב טוב לפיני פישלר, לשעבר קצין ביחד. ערב טוב. תגיד לי, צוחקים עלינו? מסתלבטים עלינו? זה לבכות, לא לבכות. זה לבכות, אה? זה לבכות, אני צועק את זה שנים. אתה צריך לרחמי לך, אתה באמת צועק את זה שנים, אתה אומר את זה, בהתחלה נתפסת כהזוי, ותאמין לי פיני כמה שדיברת, תימוני, אני זוכר אותך עוד בימים של ערוץ 20, חשבנו אתה קצת לוקו. בבקש סליחה, יש לך הזדמנות. פיני פישלר, אני מתנצל לפניך, ואני שואל אותך, כותרת ראשית, האם אתה האמנת? האמנתי שמה? שזה עד כדי כך. הרבה יותר, זה רק קצה קרחון. זה גם קצה קרחון. בוודאי, בוודאי, בוא תקשיב סיפור. אדון רוני אלשיך, בעל החושים לגויבות ולכוסברה ולשקרנים, כפי שאומר לי איתן הדיין, עומד בראש משטרת ישראל בתקופת אום אל-חיראן, ואז הפרסה הגדולה שלו, של מחבל ובן מוות, כפי שהוא כינה אותו, מתפוצצת לו בפנים. מסיבת עיתונאים של... רגע, שתי הפינה, אנחנו צריכים לקטוע אותך, יש מסיבת עיתונאים של המשטרה באילת, משהו דרמטי ביותר. דרמטי. תכף אנחנו חוזרים אליך, קדימה מסיבת עיתונאים, חבל שלא הוזמנו.
מתוך מטרה לשמור על הסדר ולהתמודד מול נגיף הקורונה. השוטרים שמתמודדים יום יום מול התמודדות בנגיף הקורונה עומדים בחזית העשייה. אנחנו נתמקד בשיח, נתמקד בהסברה, נתמקד במפגשים עם אזרחים, וכל זאת על מנת שאנחנו נתמצם את תחלואת החולים בערים. אנחנו נמצאים בשיתוף פעולה הדוק עם ראשי הרשויות. אנחנו מאמינים שרק ביחד עם ראשי הרשויות ועם האזרחים אנחנו נוכל להגיע לתוצאות הטובות ביותר. זאת ההזדמנות עבורי לקרוא לציבור, להישמע להוראות השוטרים, להיות בקשב להנחיות וליישם את ההנחיות, שרק ביחד, משטרה, עם רשות, עם גופי אכיפה אחרים, אנחנו נצליח בסופו של דבר לשמור על בריאותם של התושבים, שזאת הבריאות שכולנו ביחד. אדוני ממלא מקום המפכ"ל, גורמים בכירים במשרד הבריאות ומומחים למיניהם טוענים שאין מספיק אכיפה של המשטרה, ושזו אחת הסיבות לממדי התחלואה הגבוהים. משטרת ישראל ממקדת את תחום העשייה שלה בערים האדומות. משטרת ישראל ממקדת את העשייה שלהם בתחום ההתקלויות האסורות, מסיבות וחתונות למיניהם. עשרות ומאות שוטרים מתמודדים מדי יום מול המשימה הזאת. אבל מעבר לאכיפה, מעבר לסגירת האירועים, מעבר לצווי הסגירה למיניהם, מעבר לדוחות, אני מצפה ואני שומע את ראשי הרשויות שהעבודה היא עבודה ביחד. גם הציבור צריך לשמע על הנחיות, להיות חלק מתוך ההנחיות, שהאחריות היא אחריות קולקטיבית גם על כל אזרח זו או אחר במדינת ישראל. המשטרה היא למען הציבור. המשטרה תעשה ככל יכולתה כדי להתמודד מול המשימה הזאת. האם אתה חושש ממצב של אימותים פיזיים בין שוטרים לבין אזרחים שכבר הודיעו שלא מתכוונים לקיים אחר ההוראות וההנחיות? אני מודע לשיח שהיה ביומיים שלושה האחרונים של ראשי רשויות כאלה ואחרות ועם ציבור זה או אחר. אני מאמין שלכולם יש מטרה אחת ומשותפת, שלומו וביטחונו של הציבור. אנחנו מתמקד בשיח, בהסברה, ולצידי גם עומד עכשיו גם ראש העיר, שהוא חלק מתוך המערך. אנחנו מאמינים שבעבודה משותפת יחדיו, מתוך הבנה שהמטרה שכולנו ביחד להתמודד מול המטרה האחת היא לצמצם את רמת התחלואה. נכון הדבר שהתמודדות מול נגיף הקורונה הוא מלחמה, אבל משטרת ישראל לא מבצעת מלחמה. משטרת ישראל היא למען הציבור ונמצאת עבור הציבור. אנחנו נמצא יחד עם הציבור, נדבר עם הציבור, ובסופו של דבר גם נבצע אכיפה, אכיפה מסיבית בכל מה שקשור להתקהלויות אסורות וכל מי שמצפצף על קיום החוק. אפשר שאלה לראש העירייה? איך אתה רואה את ההנחיה או את המגבלה שעל פיה לכל האזרחים מותר להיכנס ולצאת כאוות נפשם לאלעד או לכל אחד מהיישובים האחרים האדומים? אהלן, חזרתם אלינו, אנחנו פה ליד ההסתדרות עם פיני פישטר, מסיבת עיתונאים מרתקת עם המשטרה, פשוט מדהימה. חבר'ה, לא היה כזה דבר, מדהים. עשו את זה בכוונה, אתה לא מבין את זה? בכוונה עשו כדי לקטוע אותך, אתה בשוטרים, מדהים, לא יאמן. פיני, התחלת לדבר, אתה אמרת לך, זה מצחיק, אתה אמרת לי, אני בוכה. בוכה. למה? והזהרתי וצרחנו, ואנחנו רואים את פרשת אום אל-חיראן, ורואים את רוני אלשיך מפקד על משטרת ישראל, ורואים את הפרסה של אום אל-חיראן, ורואים את הממצאים של המחלקה לחקירת שוטרים בראשות אז אורי כרמל, שאומר א' ויוצא רוני אלשיך נגד המחלקה לחקירות שוטרים, ובא ואומר ומצדיק את עמדתו כאשר הוא עצמו מצוי בניגוד עניינים, מכיוון שהוא עצמו צריך לתת דין וחשבון מה קורה בפרשה הזו. ואז צועק לעבר, במייל, לעבר שי ניצן, אורי כרמל, ואומר לו, תראה את ההתנהגות הפסולה, השערורייתית, הבלתי נסבלת הזו. ואז שי ניצן בא ואומר, יש דברים יותר חשובים למדינת ישראל. ודי לחכימה. ודי לחכימה. ודי לחכימה, חברים. וזה היה בדיוק בתקופה. ודי לחכימה בארמית, אנחנו צריכים לנהלן את ביבי נתניהו. צריך להגיד שזה היה בדיוק בתקופה, בדיוק באמת שבנימין נתניהו יצא נגדם והכל. צריך להגיד את זה. איך אתם מדברים בתלמוד? הווה אמינא. הווה אמינא זה הייתי אומר. עכשיו תשיב. הוא עצמו מצוי בניגוד עניינים, ואתמול סגל אומר ומתאר את המצב הבא, שאבי רוטנברג,
שנמצא בלהב 433, מצוי בניגוד עניינים, ושותק, ולא מספר. רגע, צריך להגיד, הם אומרים שהוא לא קשור לתיק 2000. רגע, אמרתי לך את המספר 2000? אוקיי. הוא נמצא בלהב 433. נכון. אגב, כאשר תיק 2000 כבר נמצא על שולחן להב 433. עדיין לא נחקר, אבל נמצא כבר בלהב 433. אחד, הוא בא ומסתיר את העובדה שהוא יוצא בזוגיות, לא, איך תקרא לזה, עם ג'ודי ניר מוזס. מהעיתון שרודף את נתניהו. שואלים אותו. והוא לא אומר כנראה אמת, ואז מתבררות העובדות, ואז רואים שבאמת יש קשר זוגי, ואז רוני ריטמן המפורסם של צדיק, שהוא, אתם יודעים מי הוא, הוא בא ומוציא לו הערת מפקד. לא הענישו אותו, לא עשינו כלום. הערת מפקד. זהו. האיש הזה, במקום להדיר אותו, האיש קיבל הערת מפקד, ואז תשים לב מה קורה. אשתו של אותו קצין, הוא כנראה נמצא בסכסוך איתה, רצה למני יצחקי, ראש אגף החקירות והמודיעין, ואומרת לו, אם אתה לא תבדוק באמצעות מחש את השערוריה הזאת, אני הולכת לתקשורת. ורק אז, מני יצחקי, שהוא נמצא בלחץ, נאלץ לדווח למחש. כלומר, הוא מצוי בסחיטה ואיומים, והוא נאלץ ללכת למחש כמי שכפאו שד. המפקדים לא הבינו שחובתם ללכת למחש. פיני, רוב הציבור לא מבין את כל הנפתלים שאנחנו מדברים עליהם. מבין מאוד, ועוד איך. מבינים? מאוד איך הציבור. אני אשאל אותך איך קוראים לזה. מה, יש לנו פרקליט מדינה שקרן? יש לנו, לא. יש לנו מפכ"ל שקרן? תשמעו. הם מושחתים? תראה. אל תפחד. אני לא פוחד, אתה יודע שאני לא פוחד. דעתי על המפכ"ל ידועה, זה מגה כושל, שלא היה צריך בכלל להתחיל את המשרה שלו, ובנימין נתניהו, שהייתי ראש לשכתו ואתה יודע, לא היה צריך בכלל למנות אותו. אני ישבתי בשבת, לא נעים לספר לך, וקראתי את הספר שלו, ואין שום קשר, אין שום קורלציה חיובית בין הספר שמדבר על ניהול ועל אמון, ועל ערכיות, ועל ערכיות, ועל מבחן של ערכיות. אתה פה פוגע בי, הוא אדם מאוד ערכי. אדוני, אתה יודע, לא נעים לי... הוא כתב שזה הוא ערכי. אדוני. אגב, הוא הוציא את הספר בהוצאת ידיעות אחרונות, אבל מרוב ערכיות. גם את זה אנחנו עוד בודקים. אגב, הוא קורא לזה ערכים במבחן, אני קורא לזה עריכים במבחן. אנחנו מדברים, תראה, היכן שהוא נגע, דשא לא צמח, בפרשת צדיק. בפרשת ריטמן, שימו עליה, בפרשת גיא ניר, בפרשת המימד החמישי, איכן שאתה לא, אילנה דיין, הוא קרא את כל האותיות הקטנות בעדויות ביבי, והוא לא יורד לרזולוציות מה קורה בלהב 433. הרי אתה רואה מי עומד בראש להב 433. ניצב רוני ריטמן, שאתה צריך לפקח עליו, ואתה צריך לבדוק מה קורה אצלו, אז אתה יושב וקורא את עדויות בנימין נתניהו, במקום לדעת שיש שם ניגודי עניינים בין בני זוג וכו' וכו'. לכן... אם אתה שואל אותי בשורה התחתונה, ואתה אומר הציבור מבין או לא מבין. כן, תסביר להם מה זה אומר. היה כזה דבר, אתה זוכר כזה דבר? רק ועדת חקירה ממלכתית. שצריכה לבדוק את כל שנות כהונתו של שי ניצן, מומי למברגר, רוני אלשיך, כל ההחלטות, ולא לשכוח. מנדלבליט? מחש, מחש. אני מזכיר לכם, עבדך הנאמן, השופט רוזן, בחודשיים האחרונים, שש החלטות, בום אחר בום אחר בום אחר בום על המחלקה לחקירות שוטרים. אתה יודע מה מדהים? ולא קורה עם זה כלום! ועומדת לחקירה שרית פיליפסון בפרשת המצלמות, ועדיין אני מזכיר לך את סניור בפרשה גדולה שהוצאנו עם הטיוח הגדול בלהב 433. הנה אנחנו חוזרים עוד פעם ללהב 433. מדהים שפיני אמר לנו לפני מסיבת העיתונאים שזה רק קצה הקרחון. זה רק קצה הקרחון. עכשיו, שים לב. אם אשתו של חום לו רוטנברג לא הייתה באה ואומרת אני הולכת לעיתונות לא אם אתם מבחים את זה, לא, לא היינו יודעים על זה. על אני... כמה דברים כאלה אנחנו עוד לא המשטרה יודעים. המשטרה מבינה רק שפה של כוח ותקשורת. היא לא תעשה שום צעד. החשיפה של הטיוח הגדול של אלי סניור באה כתוצאה, וההתערבות של השופט רוזן כתוצאה מלחץ של התקשורת. תשמע, פיני, אני רואה עכשיו נרקוס מקסיקו, כן. בסדר? ברצינות, אני רואה את החיבור וכל זה. כמה אנחנו רחוקים, אני שואל אותך שאלה משוגעת. לא נעים לי להגיד. כמה אנחנו רחוקים ממה שקורה פה במשטרה והפרקליטות בתקשורת? אני לא רוצה להתרברב. תתרברב. אני לא רוצה להתרברב. אתה תותח. אבל אני אגיד לך שזה שכתב את הסדרה מנאייק, כנראה ייקח ממני איזה 3-4 עונות חדשות בכל מה שקורה במשטרת ישראל. תראה, אני לא רוצה שוב. יש לך את משטרת לואי דה פינס. זו חוברת שמחזיקה החודש 9,000 עמודים. על פרשות שחיתות של משטרת, ואני שואל אותך,
לאיש לא אכפת לקחת את החוברת הזאת הלא מנוקדת ולהקים ועדת חקירה ממלכתית שחומר הגלם כבר מונח לפניה. עשיתי את העבודה, הכנתי חוברת שהולכת 15 שנה, 20 שנה אחורנית. שבו תקראו אותה. אתם לא רוצים שיקרה לבן שלה? תודה מי קרא אותה ובדק, והוא מצטרף אלינו מהשמאל דווקא, אורי זקי, פיני פישטר, תודה רבה לך. תודה רבה לך. בוא אורי, בוא נדבר כאילו עד שהם יעשו אח לכפר. כן, הם עשו חפה, מדהים. אנחנו אנשים אתלטים, מה קרה לך? אורי, ראיתי את התמונה של הבת שלך, יחד עם תמי בכנסת. נכון. ברכות, נחמד מאוד. תודה רבה, תודה רבה. אתה יודע למה אני פותח עם הבת שלך? נו. כי אני רוצה לנסות להוציא ממך איזה דיאלוג ענייני, ולשאול אותך בכנות, אתה רואה אתמול את עמית סגל. רגע, אפשר לפני עמית סגל, אתה אומר, זועזעת? רק דבר אחד, כי אנחנו פה על רקע ההסתדרות, אני רוצה לחזק... אני רואה פה דינוזאור. אני רוצה לחזק את הדינוזאור הזה, הוא כבר לא טירקס כמו שהוא היה פעם, אבל בלי עבודה מאורגנת, העובדים יוכלו אותה. אורי, זה לא עבודה מאורגנת, אורי, אורי. זה מה זה מאורגנת? עבודה מאורגנת. מנסה לקחת עכשיו את עובדי המגזר הציבורי כצעירים לעזאזל של הקשלים של נתניהו ושלו. אורי, זה לא עבודה מאורגנת. זהו, אז זה אמרתי. לא, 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 רגע, אני חייב להגיב פה על הקטע הזה. זה לא עבודה מאורגנת, תקשיב. ביטוח ישיר לא רצו להתאגד, הלכו, סכסכו, לכלכו על ההנהלה. לא, לא, רגע, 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 על איזה מושחתים אתה מגן. הלכו, סכסכו בחברה. 4 חודשים מחכים להם בכניסה לעובדים, מנסים לשכנע אותם נגד רצונם שהתפקדו להסתדרות. סודה סטרים, אני השקעתי בשתי החברות האלה במניות שלהם, סודה סטרים, הלכו, סכסכו, לקחו חברות מדהימות. תקשיב טוב, לקחו חברות, עשיתי 700% על סודה סטרים, 700%. יצא חינם לזה. לקחו חברות. הדובר אינו יועץ השקעות, אבל... 200% בתוך השקעות. תקשיב, לקחו חברות מדהימות, לקחו חברות מדהימות, לקחו חברות שאוהבות את העובדים, והעובדים עובדים חברות, וניסו ללכלך, ולהרוס, ולסכסך. למה? בשביל עוד כמה בניהול. יושבים פה, נוכלים. זה לא עבודה מאורגנת. רגע, עוד משפט אחרון. עבודה מאורגנת הייתה שומרת על העובדים הסוציאליים, על החלשים, לא על החזקים. אני מסכים איתך בכל מילה. בוא, אורי, שאותך אמיתית, נסה, כמה שאתה יכול. לא, לא. אתה יושב מול הטלוויזיה, רואה את עמית סגל. אתה רואה את עמית סגל, רואים שמיים פתוחים, שמש, ופתאום עמית סגל מגיע עם הנולה גיי, נדמה לי, זה שם המטוס, ומשחרר פצצה. איך אתה מרגיש שאתה רואה את כל מה שאתה רואה? קודם כל, אני אגיד לך למה אני שמח. כי מי שבא מסיבות אחרות לחלוטין, מי שעכשיו מתחיל לעשות לו צדק, זה יעקב באבו אלקיאן, עליו השלום, שאנחנו צועקים כבר במשך 3 שנים, שוב הגעת לערבים. שמדובר, בוודאי. קודם כל, בוא נצא את זה, תתנצל לך בפני המשפחה שלו. מתנצל. כי אתה כתבת דברים מאוד חמורים. אני כתבתי דברים לאור מה שארדן אמר, ומה ש... בדיוק. עכשיו, אני... רגע, עכשיו... אבל אורי, תדבר איתי כמו פטריוט ישראלי, רגע. כמו פטריוט ישראלי אני אדבר. בוא תמשיך. כלפי החלש, לא כלפי החזק. האם אתה מוטרד... אבל פה דיברת כלפי החזק. רגע, רגע, רגע. האם אתה מוטרד ממערכת החוק בישראל? אתה מוטרד מהמפכ"ל הזה? אתה מוטרד משי ניצן? אתה שמאל, נא בהילוכות קצת. תמי אומרת לך, וואו, זה שיגעון, אבל תגידו להם את זה, כי צריך לתקוע קודם כל את ביבי. אני קודם כל אגיד את הדבר הבא, אני דיברתי נגד המפכ"ל הזה בזמן כהונתו, בזמן שאתם לא רציתם פה על הדברים האלה, בעיקר אגב הסיפור יעקוב אבו אלקיאן, וכל מיני דברים אחרים, אמרנו את זה בזמן אמת. שי ניצן הוא רחוק מלהיות קדוש, יש הרבה מאוד דברים, אני ממש לא הופך אותו לקדוש. זה לא אומר שהוא רודף את נתניהו בקנוניה פוליטית, זה שני דברים שונים. אתה לא מוטרד שפרקליט נתניהו משקר? אני... אתמול עמית סגל הראה שפרקליט המדינה שם... הוא לא הראה שהוא שיקר, הוא הראה... אם עמית סגל צודק, הוא הראה שהוא כביכול... כתוב... לא קיבל את מסקנות מח"ש... הוא הראה מסמכים, הוא הראה מסמכים, הוא הראה מיילים. שאלשיך מתנהג בצורה שערורייתית, אבל אנחנו עכשיו לא נטפל בזה ודי לחכימה. ואז עמית שואל אותו, אם אמרת את זה, הוא אומר לא. אז זה, שוב, אני אומר... מה זה הוא אומר לו? הוא לא אומר לו. שי ניצן לא מכחיש. שי ניצן לא מכחיש. הוא לא מכחיש. נכון, הוא לא מכחיש. אני אומר שוב. אבל למה הם לא קדושים ולא לכל הילד בשמו? שי ניצן וביבי. מסוס כל בין האלים שירד. אתה לא מבין שהשאלה היא לא ביבי? לא, השאלה נכון. השאלה היא קודם כל ירדן. אני רוצה להבין. לא, השאלה היא מערכת שלנו. אני רוצה להבין. ביבי הולך למשפט. למה השר לביטחון פנים הזה שהסית נגד משפחת יעקוב אבו אלקיאן, אחרי שידע כבר... הוא קיבל נתונים. לא, כבר ידע את על דוח מח"ש, ב-2018 התראיין... אתה לא מאמין לו, אתה חושב שזה בכוונה? התראיין באנשים בקשת, ואמר, אני לא מקבל את דוח מח"ש, מדובר... שמעתי שאתם קוראים לו לחזור. אני קוראתי לו, בדיוק, קראנו לו לחזור. מי זה אנחנו? קראנו לנתניהו, גנץ ואשכנזי גם, וקודם כל לנתניהו,
החזית להגנת הדמוקרטיה, שאני המייסד שלה, קראנו לו להחזיר לאלתר את ארדן. ארדן, גם הדבר הזה, אגב, גם טרור ההצתות שלו היה מעולם, הוא פירומן גזעני. לא היה טרור הצתות. לא יכול, לא היה בטרור הצתות, זה היה בדיוק אותו דבר. תגיד לי, יש מחבלים ערבים עושים פיגועים? יש פיגועים, הדברים האלה לא היו פיגועים. מי עושה אותם? למה אתה לא ספקן, תגיד לי? מי עושה אותם? למה אתה לא ספקן? למה אתה לא יכול להגיד מילה רע על ערבים? אתה ספקן, למה? לא, אני ספקן מערכת החוק, ביבי הולך למשפט. תראה לי בן אדם אחד שהציג משהו. ביבי הולך למשפט. אדם שאחד שעמד לדין. תפסו אותם! לא תפסו אף אחד, אתה מציע את זה. רגע, רגע. יש לך חברו אנשים מוספיר שעשו על האש. בוא נתחיל מההתחלה, ערבים עושים פיגועים? יש טרוריסטים בעולם, חלקם ערבים, חלקם יהודים. לא, לא, לא. יש טרוריסטים בעולם. אז אותו הדבר. יש ערבים. טרוריסטים יהודים זה יותר גרוע. למה? כי לנו יש מדינה, ברוך השם. למה כמה? לא, הרבה יותר ערבים עושים פיגועים, ברור. אז יש ערבים, אז יש ערבים, יש פיגועים, זה משפט נכון. לא, ממש לא, זה משפט גזעני ומכוער. למה? עליו, וכדאי שתצטרך עליו. אתה מודה, אין ערבים, אין פיגועים. ואני רוצה לשמוע ממך פעם אחת. שמעון, בוא נחזור, אין רגע שאלה אין נתניהו. יש לך פה, למה שגלעד ארדן, אחרי הגילוי של אתמול, כי הוא קיבל נתונים, כי הוא קיבל נתונים. הוא ידע על דוח מח"ש, הוא ידע. אתה קורא לחקור את אשך? צריך להקים ועדת חקירה ממלכתית? אני חושב... אל תפחד! כן, על פרשת... על פרשת אום אל-חיראן. הנה אום אל-חיראן. צריך לעשות ועדת חקירה ממלכתית. מה אכפת לך שזה לא כסף? אורי, אתה מדבר על אום אל-חיראן ואתה מדבר על ארדן. יש לי שאלה. בוא שולמן. האם אתה קורא גם למשל... לא למנות את שי ניצן העליון, לחקור אותו? אתה קורא גם לחקור את הצד השני או רק את הצד הזה? תגיד לי שנייה, אורי. למה אתם מגיעים לפה ולבלפור אתם לא מגיעים? שולמנים, זה שם של ביבי. הם האויב למעשה שלנו. מי זה האויב? זה שולמנים, זה קבוצה של ביבי, מה? מה ביבי? זה קבוצה של ביבי עצמאים. שביבי עקים. אין לך הוכחות. אורי, אתה בא לדבר על הוכחות. לא מעניין אותנו לא ימין ולא שמאל. רק הכיס שלנו כבר מעניין אותנו והפרנסה שלנו. אנחנו רוצים שקט, אנחנו רוצים לעבוד בשקט, שלא יגזלו מאיתנו. ההסתדרות במשך 100 שנה גזלה מאיתנו. הם כל החוקים שחוקקו... משבר קורונה, ממשלה נכשלת חלוטין, השולמנים האלה... רגע, קודם כל אורי, אורי, הממשלה... זה לא שולמנים, קבוצה שהוקפה על ידי הימין האידיאולוגי על מנת לתת לנתניהו שהמנדטים ילכו לשם, זה הכל. תתבעו אותי דיבה. תתבעו אותי דיבה. אורי, לבינתיים... תתבעו אותי דיבה, השולמנים. האם אתם לא הוקמתם על ידי הימין? אנחנו כבר שנה שלמה מדברים על העצמאים. אנחנו באנו להציל את העצמאים למעשה. נתניהו רוצה תחליף לקחלות. שנה שלמה זה לא שייך לביבי, אל תבלבל את המוח. אל תבלבל את המוח. הוא אומר שאתם ממומנים על ידי ביבי. לא אמרתי ממומנים. מה אמרת שיתבעו אותך דיבה? הוקמו. הוקמו על ידי ביבי, הקים אתכם? ביבי לא צריך שהוא לממן, יש לו תמים בחו"ל. דקי, אתה אומר דברים לא נכונים. רגע, יש לי עין. רגע. אביר, אביר, אני... חבר'ה, לא שומעים, לא שומעים. תהיה תביעה נגד אורי או לא? אני הייתי בבית של אביר. אני התביישתי, הוא הוציא דיבה. רגע, הוא הוציא דיבה. תהיה תביעה נגדו? אם היה מקבל כסף מישהו... חבר'ה, צריך לשמוע את כולם. אם, אני הייתי בבית של ביבי, של אביר. אני התביישתי שאביר, כל מה שהוא עושה למען השולמנים במשך שנה שלמה, אין לו מה לאכול בבית. המקרר שלו, תתביישו לכם. אתם אומרים שמממנים אותו? מי מממן אותו? תוכיח לי שמישהו מממן אותו. או את השולמנים. כולם... אורי אומר, אורי אומר שחשוב שתהיה הסתדרות. רגע, הוא אומר שחשוב... מי פושע? למה הוא פושע? לא, הוא אומר שחשוב שתהיה הסתדרות חזקה. ההפך! בגלל ההסתדרות החזקה, העצמאים הכי מסכנים שבעולם. אנחנו לא מספיק שהטייקונים פה שולטים במדינה, ההסתדרות שולטת במדינה. תשים לב. שר המשפטים זה ניסנקורן, איפה הוא נמצא? ואמיר פרץ, איפה נמצא? עכשיו, כל אחד מהם מושך לכיוון של ההסתדרות, של העובדים. הם הארגון הכי חזק היום, השחקנים, ההסתדרות. הם שמו את האנשים שלהם בכל מקום. זה כמו תמנון שיש לו זרועות בכל מקום. והם שולטים, שולטים במדינה. הם שולטים במדינה למעשה. הם... תגיד לי שאלה, יש לי שאלה. מה הם עושים עם ה-700 מיליון שקל שהם גובים בכל שנה ההסתדרות? תגיד לי אתה. אני לא יודע. אורי, מה הם עושים? מה הם עושים עם 700 מיליון שקל? זה ארגון עותמני שאין שקיפות, שאין... זה ארגון ללא שקיפות. זה בושה וחרפה שבשנת 2020 יש ארגונים שהם לא שקופים. עכשיו, אני לא מדבר רק על ההסתדרות. אני מדבר על 90 ארגונים שכביכול מייצגים את העצמאים, והם לא מייצגים. זה סוג של משחק מכור, שתבינו. הם למדו את זה בקהלת. זה משחק מכור. מכון ימני. זה קבוצה ימנית. תן לי לדבר. תגיד לי, מה, קהלת בשביל ההסתדרות הדינוזאורית הזאת? מה הקשר? תקשיב טוב.
הארגונים האלה, 90 הארגונים האלה שגובים דמי חסות. משפט אחרון, כן, משפט אחרון. הם עושים זה משפט שקופים, מקום. למה הם לא מראים לנו לאן הולכים הכספים, מאיפה באים הכספים, רכוש? כי הם רוצים ליהנות. למה? כי זה למה הם רוצים ליהנות. חברים, שאלות טובות. תכף אנחנו חוזרים אליכם פה, ההפגנה מתלהטת. אנחנו ליד בית ההסתדרות. אל תלכו לשום עשרה אנשים משלטים, עשרה אנשים משלטים יש בו. אהלן, חזרתם עלינו, אנחנו כאן ליד בית ההסתדרות, הפגנה של שולמנים ועוד כל מיני כאלה שמתנגדים למעשה ההסתדרות. ערב טוב לחבר כנסת, מתן כהנה. ערב טוב. אני רוצה לתת לך מהסיפור של עמית סגל, שמעתי את מה שנפתלי בנט אומר, בימינה לא נופלים. סיפור חצי כוח. למה לא נופלים? אני חושב שכולנו הגבנו לדבר הזה. כי נפתלי אמר, מתן, נפתלי אמר, צריך לראות מי השם בזה, הוא לא אמר וואו. הוא לא נפל, או שאני לא מבין. אנחנו בימינה כבר שנים אומרים שיש בעיה חמורה במערכת המשפט, הן בבית המשפט העליון, הן בתפקיד היועמ"ש, הן בפרקליטות. אנחנו אלה שקוראים לשינויים במערכת המשפט, אנחנו קוראים לוועדות חקירה של ניגוד עניינים. זה אנחנו עושים את הדברים האלה, כן, בלי קשר לתיקים כאלה או אחרים של נתניהו. אנחנו אלה שמובילים את הדבר הזה. אני שמח שעכשיו גם הליכוד יצטרפו לדבר הזה. הפעם הם יצביעו אתכם, אני צריך להגיד שפעם שעברה שהיה את ההצעה של חבר הכנסת סמוטריץ', הניגוד העניינים, צריך להגיד בכנות, חבר הכנסת אלי של הליכוד, כולל ראש הממשלה, לא באו להצביע, אני לא הבנתי את זה. ביום רביעי הזה אמורה לעלות את ההצעה. על הצעת חוק שאני הגשתי שהיועצים המשפטיים צריכים להיות בחירה של השרים, גם הליכוד לא בא להצביע. למה? תסביר את זה. אתה בטוח שהפעם יבואו להצביע? אני לא יודע, זה אני לא מבין. אנשים יודעים כמה אני תומך בראש הממשלה, אני לא מבין למה שזה מגיע להצבעה לא עושים, תסביר לי. כי אתה לא תומך בראש הממשלה הנכון. ראש הממשלה הנכון זה אבי ניסנקורן. הוא בפועל קובע כל מה שקורה בממשלה. דרך אגב, זה גם רלוונטי לכל מה שאנחנו רואים פה עכשיו. אבי ניסנקורן? הוא קובע מה קורה בממשלה הזו, ומה שהוא אומר, מה שהוא אומר להצביע בעד, מצביעים בעד. מה שהוא אומר להצביע נגד, מצביעים נגד. הליכוד, אסקופה נדרסת מול ניסנקורן, והוא מחליט מה שקורה. מה אתה אומר על החבר'ה האלה? הסתדרות סחטנות? מה דעתך על זה? השר כץ רק צריך להתקן אותך, הודיע שהוא לא יביא את ההצעה שלו בתיקון העניין של המגזר הציבורי לממשלה, כתוצאה מהאיומים של ההסתדרות. תגובתך. אפרופו ניסנקורן, גם את הצעת חוק שאני הגשתי לאיסור שביתה בשירותים חינויים, גם הליכוד הצביע נגד ההצעה הזו, אחרי שהם כבר אמרו שזה צריך להיות תנאי בהסכמים קואליציוניים. לצערי, לא נצליח לרסן את ההסתדרות כל עוד כחול לבן קובעים מה קורה פה במדינה. אני מקווה שעכשיו, עם השולמנים המדהימים האלה וכל אלה שבאים להיאבק בהסתדרות, אולי זה תשמע, שימון, אני רוצה להגיד לך מה. תגיד לי, מה אני לא מבין? על זה אני לא מבין. מה אני לא מבין פה? שאלתי את מתן שאלה ביום חמישי, קיבלתי תשובה חלקית. אני אגיד לך, מה מייאש פה את כולם? אוקיי? את כולם וגם אותי. אנשים לא רואים, יש פה ציבור יפה מסביב. כולם וגם אותי, אני אגיד לך מה מייאש אותנו. כשכחלון רצה לעשות רפורמה בחשמל, שהטיבה עם העובדים של חברת חשמל, והטיבה עם חברת חשמל, וחייבה כל המתחרים הקטנים לבקש מחברת חשמל אישור לעבוד, כי שמרו להם את ההובלה ואת החלוקה שם, לא משנה, לא ילאה את הציבור, כולם הצביעו בעד הרפורמה ההזויה הזאת. כולל ימינה? כולל ימינה, כן. עכשיו, אני אומר כזה דבר, ימינה הם עושים את הדברים הנכונים, אבל ימינה באופוזיציה, ואני מת על מתן, ואני אוהב את ימינה, ואני אוהב את כולם, אבל כשהם בקואליציה, כולם מצביעים בסוף נגד, ולכן לא קורה כלום. הוא אומר בעצם, אתם עכשיו משחקים אותה יפה באופוזיציה, כשתגיעו לקואליציה, שוב כולם מתיישרים. אני אומר לך שהן בהקשרים של כלכלה חופשית וליברלית, והן בהקשרים של מערכת משפט שצריכים לאפס אותה ולהחזיר אותה למקום מרוסן יותר, אנחנו ראש החץ של הדברים האלה, אנחנו אלה שעקביים בדברים האלה, ומי שרוצה שהדברים האלה יקרו, יצטרך בבחירות הקרובות עלינו לטובה להצביע לנו. אבל נתן, אבל לא בחברת חשמל, ואני באמת, אני אומר את זה עם הרבה כאב, איך גורמים לחברי, תענה לי שאלה אחרת, עזוב ימינה, עזוב ליכוד, איך גורמים לחברי כנסת שנמצאים בקואליציה, אתם עכשיו באופוזיציה, זה קל, איך גורמים לאלה שנמצאים בקואליציה לעשות את השינוי? אני אגיד לך מה הבעיה של הליכוד בהקשר הזה, הליכודניקים שבויים של הוועדים הגדולים, והם לא... הוא לא שאל על הליכוד, אתה עושה פה פוליטיקה עכשיו. הוא לא שאל על הליכוד, הוא שואל מה עושים. הצעת אותי כפוליטיקאי, אז אני בא לעשות פוליטיקה. לא, הצעת אותך כחבר כנסת, חשבתי שאתה טייס. הבנתי, כבר לא. לא, אנחנו נסים באמת להגיע לאמת, איך בסדר, נסים לשפר, החבר'ה האלה פה רוצים לקדם. נכון, אני חושב שהבית של אלה שרוצים להיאבק בהסתדרות, בוועדי השלטר החזיריים,
זה אנחנו. עכשיו אני אומר פה, אני הגשתי הצעת חוק לאיסור שביתה בשירותים חיוניים, לקחת את השלטר מההסתדרות. הרי ההסתדרות לא באמת דואגת לחלשים. נכון. אני בעצמי עמדתי על במת הכנסת, שהעובדות הסוציאליות שבתו. אני עמדתי על במת הכנסת, נפנפתי בטבלאות השכר של העובדות הסוציאליות, ואמרתי להסתדרות, איפה אתם? למה אתם לא באים לעזור לחלשים? אבל עכשיו שהשר כץ, אני מקווה שהוא לא יתקפל, שהוא בא ואומר, בואו נוריד, נקצץ משכורות באופן דיפרנציאלי, מאלה שמקבלים משכורות גבוהות, פתאום ההסתדרות... מתן, הכוח שלכם בסקרים עולה, יפה מאוד, יהיו בחירות, על מי אתם ממליצים? אני, א', הסקרים האלה, זה כמו ששמעון פרס, זיכרונו לברכה, אמר, כדאי להריח, לא כדאי לשתות, ואנחנו לא מתרשמים מזה יותר מדי. אני אעשה כל מה שאני יכול כדי שנפתלי בנט יהיה ראש הממשלה הבא, שאני אלך בפעם הבאה לנשיא, כמו שעשיתי בפעם הקודמות, אני אגיד לו, נפתלי בנט צריך להיות ראש הממשלה הבא. כלומר, זה לא נתניהו גנץ, זה נפתלי בנט. חד משמעית, הציבור גם מראה לנו את זה בכל הסקרים האלה. זה העמדה של ימינה או שלך אישית? זה העמדה שלי אישית, נפתלי בנט אמר שכשיחריזו בחירות, הוא יגיד בכל ברור וצלול מה צריך לקרות. זה אני. אוקיי, בוא נדבר על הקורונה, נפתלי בנט הוציא ספר. תשמע, הפער במדינת ישראל בין מספר הנדבקים לבין מספר החולים קשה והמתים, הוא עדיין לא שווה למה שקורה איתם טבלאות מדהימות. יש לך הסבר למה זה? כלומר, אצלנו יחסית המספר עדיין, אני לא יודע מה יקרה פה עוד מעט, נמוך. זה כי הציבור קיבל את ההנחיה, ההמלצה של בנט, לשמור על אלה שבקבוצות סיכון. וזה ברוך השם דבר שקורה, ואנחנו שומרים על ההורים שלנו, ואנחנו שומרים על הסבים וסבתות שלנו, ובזכות זה אלה שבקבוצות סיכון, ברוך השם... אתה בעד סגר? אני בעד הפעלת הרמזור, אנחנו צריכים לראות, יכול להיות שנאלץ להגיע למצב שיש בו סגר. בנימין נתניהו יצטרך לעמוד ביושר מולם, בדיוק כמו שהוא עמד כשהיו לו הצלחות, לעמוד מולם, להגיד חברים, נכשלתי כישלון חרוץ, אין ברירה, אין מנוס, יכול להיות שעכשיו צריכים לעשות סגר, אבל זה חייב לבוא יחד עם בניית מערכת לקטיעת שרשראות הדבקה, אחרת שום דבר לא יקרה כאן. הוא אומר, העצמאים יקרסו עד אז, לא עשיתם כלום. הכי קל לעשות סגר, כי אנחנו, אף אחד לא משלם לנו, אבל הם פיצוי, הם לא ייתנו פיצוי, הם רק נותנים למגזר הציבורי. אני רוצה דבר אחד, אם הם מכריזים על סגר, שלא ישלמו משכורות לכל עובדי המגזר הציבורי, פשוט מאוד. תגובה אחרונה של מתן לפני פרסומות, בבקשה מתן. אנחנו שומעים פה את העם שאומר בקולו איך בנימין נתניהו נכשל ב... הוא לא אומר מילה על בנימין נתניהו, אבל בסדר. אבל תקשיב. שואלים את מתן כהנא, מה שלומך? בנימין נתניהו נכשל, זה בסדר? ראש השנה עוד מעט, אתה רוצה לאחל משהו לעם ישראל? אני רוצה לאחל לעם ישראל לשנה טובה, שנה של בריאות, שנה של הצלחות, ובאמת, בעזרת השם, יש לנו עם חזק, ואנחנו נצא ביחד מהמצב הזה. אני חייב להגיד הערה אחת גם למה שמתן כהנא אומר, וגם למה שאורי זקי אמר. כולם אומרים, הממשלה נכשלה. אני צייצתי לא מעט, ויש לי לא מעט נתונים. יחסית לעולם מצבנו טוב מאוד, יחסית לעולם, יש משבר עולמי. תסתכל על הגרעון, תסתכל על יחס חוב תוצר, תסתכל על הצמיחה השלילית ברבעון השני. יחסית, קח את כל הפרמטרים הכלכליים הכי חשובים בכלכלה, יחסית לעולם מצבנו... חברים, בשתיים בלילה מתן כהנא יהיה פה, אנחנו נמשיך כמו הפרקליטות לנסות לענות על כל השאלות. מרוב שעמית סגל דיבר שטויות, הם שבו אתמול כל הלילה על זה. אנחנו נצא לפרנסה, תכף נחזור, אל תלכו לשום מקום, נעשה פה חם. אתם אלינו, אנחנו נמצאים פה ליד בניין ההסתדרות בלב תל אביב, ערב טוב לחבר הכנסת עמית הלוי, מהליכוד. כן, ערב טוב שמעון, ערב טוב ארז. תגיד לי, כן. תראה אותם, החבר'ה האלה פה, הם מוחים נגד ההסתדרות, אבל באופן עקיף גם נגד השר ישראל כץ, שהחליט לא להילחם בהסתדרות, להוריד את ההצעה שלו. תניח רגע לטקטיקה, שר ישראל כץ שם את הדברים על השולחן, אני לא מעורב כרגע, אני גראתי שהוא כתב שמחכה הפתעה גדולה בעניין הזה, אז אני מחכה כמוהם להפתעה. מחכה הפתעה גדולה. הוא כתב ביום שישי, ואני חושב שלא, אבל אני רוצה לומר גם אני, כיוון שבעצם, מה יש לנו כאן? הרי אנחנו נמצאים בהיפוך מושגים מוחלט, היפוך היוצרות, הרי ההסתדרות הוקמה... כמו שכולנו יודעים, בשביל להגן על החלשים, בשביל להגיד את זכויות העובדים נגד הקפיטליסט. ועכשיו הם מגינים על החזקים.
מי הקפיטליסטים בארץ הזאת היום? מי הקפיטליסטים החדשים? השמאל ההסתדרותי. הקפיטליסטים החדשים זה האנשים שמגינים על אלו שיש להם. עכשיו, מה אנחנו דורשים כאן? למה אני כאן איתם? במקום שאתה תדרוש, בוא נשמע אותם. למה אני כאן? מה אתם דורשים? למה אני כאן? אני כאן כיוון... אתה עם הקואליציה, סליחה. אתה הליכוד, נכון? באמת, לגמרי. סליחה, את מי אתה מייצג? את מי אתה מייצג? אנשים אצלך, הקמתם ליכוד, ליכוד... אוקיי, תן לו גם לענות. כן. ליכוד עצמאים, רגע, הייתי אצלכם בתוכנית, ליכוד עצמאים, ליכוד ליברלים, אני לא יודע עוד איזה ליכוד. בוא תגיד לי, אתם יורים בתוך הנגמש, בוא תגיד לי איזה פתרונות אתם באמת נותנים, כי עד היום לא היה. בוא ניתן לו. בוא תשאר פה, בוא לפה. מצוין. אז אני חושב שהדברים ש... קודם כל הדבר שעל הפרק, שעליו מדובר עכשיו, הוא נכון לא רק בעת הקורונה, הוא בוודאי בעת הקורונה. כלומר, הדרישה שעולה כאן בהפגנה הזאת, לאחריות הכי בסיסית, כמו כל בעל מכולת, כמו כל ארגון. עכשיו, יותר מזה, יותר מזה, יותר מלי. כל ארגון היום מצמצם, כל ארגון היום, נוכח המיתון ונוכח הקורונה, מייעל. עובדי המדינה היו צריכים להיות המודל לדבר הזה, המופת לדבר הזה. אבל אתה יודע איפה מחזיקים אותו. רגע, ולכן, רגע, ולכן... קצרה ופרקטית, שנייה, רגע, רגע, שימור. מאז ועד שבוע שעבר לא שמענו מההסתדרות כלום. הם ירדו עמוק לאדמה, הם ירדו למחתרת, הם הפכו להיות חונטות. מה השאלה שלך לחבר הכנסת? השאלה היא 13 שנה אתם מתפקדים בממשלה. ישנו פה. היו דברים, לפני חצי שנה פתאום נהיה קורונה. ראית? נחתה מהשמיים. כל המשק קורס, כל העצמאים נופלים. אנחנו סוחבים, אנחנו, השולמנים שהושמנו לפני אמת, חצי אמת, שעה, אמת, שנייה, אמת. לפני חצי שעה, הושמנו שאנחנו בכלל הכוח שלכם, שאין שום קשר בעניין הזה. לא היה דבר כזה. טענו שאנחנו ביביסטים. לא, פוליטיקה. אבל עזבו פוליטיקה. אבל זה לא עניין... תן לי רגע, זה לא עניין פוליטי בכלל. רגע, אבל מה השאלה? תשאל את השאלה. השאלה היא מאוד פשוטה. אתם הבטחתם מענקים, הבטחתם להיכנס מתחת... נתנו מענקים. המענקים האלה בדיחה, הם לא הגיעו לאנשים. האנשים לא שורדים. אני לא יודע אם אתם מסתובבים ברחוב. אתם לא מסתובבים, לי זה בטוח, אני מסתובב. חבר הכנסת עמית הלוי, רגע, בוא ניתן לענות ואז טיירס. אני כאן, קודם כל. אנחנו מוציאים 500 ארוחות כל סוף שבוע ל-500 משפחות. זה אומר שיש פה רעבים, וזה אנשים שלא ראו נדבה בחיים. חבר'ה, בואו נהיה הגונים, בואו ניתן לחבר הכנסת לענות, בבקשה. בואו נתחיל בעובדה. שאלות קשות לא פשוטות, בבקשה. העובדה היא מאוד ברורה ובהירה. הקורונה חשפה את החולשה הנוראית שיש למגזר הפרטי בארץ, בזה הם צודקים בכל מילה. כלומר, המשל ההוא של ראש הממשלה נתניהו... האיש הרזה שסוחב את האיש השמן. הרזה שסוחב את השמן, דקה, אני משיב לך. אתה יודע למה העצמאי לא מצליח להתרומם? בגלל הרגולציות, בגלל הבירוקרטיות, בגלל המסות כספים, בגלל השחיקה שלנו. הכל... אתם לא נותנים לנו לחיות, אתם לא נותנים לנו לעשות לירה לבנה ליום שחור. אני יכול לדבר רק על עצמי. לירה לבנה זה יפה, למרות שעברנו לשקט. בחודש האחרון. עמית, אם את... לא, לא, רגע, תן לעמית רגע לדבר על עצמו. עמית, אני רוצה לשאול אותך שאלה אחת מאוד מאוד פשוטה. עכשיו כשיעלו בכנסת הצבעות נגד ההסתדרות, וכל הדברים האלה, אתה מתחייב להצביע בעד ההחלטות האלה? אני אומר לך משהו עקרוני. וזאת שאלה שצריך לשאול כל חבר כנסת. לא, שאלה מצוינת. כן או לא? רגע. כן או לא? רגע, רגע. בוא נניח על השולחן מה מהות הקואליציה הזאת. עזוב את מהות הקואליציה! רגע, זה תמיד יש מהות קואליציה! לא, לא, לא. תמיד יש מהות קואליציה! יש עכשיו הצבעה נגד ההסתדרות. חברים, אנחנו צריכים לעשות את השידור, תעני בכם ולא. רגע, שתשפוט את זה, כן או לא? אני צריך להעביר שידור. כן או לא? הקואליציה הזאת היא מראש קואליציית חירום. צודקים? רגע, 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 רגע. רגע, ולכן, רגע, ולכן אתם צודקים. לא. ההפגנה פה רק הולכת וגועשת. ולכן. אני מעביר את השידור עלייך, החדשות המרכזיות בערוץ 20. תודה רבה לכולכם שהייתם איתנו. תודה רבה. תודה רבה לתת שמש, להתראות.